כולם, שימו לב, יש לידם שני רימוני עשן, פה לגשת לנחיתה. קיבל שני רימונים. שני רימונים פתוחים, מה מתחת אני מוודא? יש למתחת, הרימונים יסתירו לך את הצפוני. אתה תראה את זה, בדיוק בדיוק בנוצריק. אנחנו שני פצועים, אחד פצוע לא בהכרה, חור, בא, כתף, קיבל דם. פצוע שני בהכרה יציב עם רסיסים בגפיים, האם קיבלת? קיבלתי את מצב הפצועים, אתם מוכנים לכניסה, לא יוודא. יובי, אנחנו מוכנים לכניסה שלך בינינו לבין הים. אבק, אבק, על האשן השוחק, שני תור על כאן דובים. עולה אבק, קיבלתי. קשר עין. קשר עין. קשר עין. כאן דולפין. יורד. F2, F2. קשר עין. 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 קש